לחן עזרי יבוא. עזרי יבוא האל מאין, לראות עוזך בבית היין, ועם רב עווניך מעשה קין, ישועת אדוני כהרף עין. צפו נפליים אשר נגנזו, וסודות נביאים אשר נרמזו, תגל לנחים אשר נחפזו, וישחה יחזו עין בעין. דעות תקרא לעמצר נגפו, בנחם וזעם כתנין חטפו, ויהי בנועם ראשו וסופו. אפרים ופורה תעלה עין, וקצה נסתם אסור אמרו, וסודה נחתם אל גזרו, יבשר כיתם ויקום לעוררו, כגיבור מתרונן מיין. חולי שמעה נורא ואיום, ואסוף דמעה ואמצי פדיום, לעין הישועה אשאב בכל יום, ואבוא היום אל העין. ישועת אדוני כהרף עין.